שלום, אני תמיר גפן מ-ALM Toolbox. במאמר הבא שכתבתי, אני נותן סקירה עדכנית על כל אפשרויות הרישוי והשימוש כיום בגיטלאב, חברה שאנחנו המייצגים הרשמיים שלה בישראל ובעולם מאז 2016. במאמר, אני גם מציין חלק מהאפשרויות הנוספות והייחודיות שאנו מציעים כיום בנוסף. במידה ויש שאלות, אפשר לפנות אלינו במייל או בטלפון. מוזמנים ומוזמנות לקרוא.